בוקר טוב. היום אני הולך לסגור את הסמסטר ואני רוצה לדבר על שני נושאים אה, קצרצרים ואחר כך אנחנו עוברים לתרגול. יש לנו תרגול מודל, תרגיל שילווה אותנו גם בשיעור הזה וגם בשיעור הבא. דבר אחד קטן, שבוע שעבר דיברתי על פונקציית הרנד. זוכרים מה פונקציית הרנד עושה? מספר אקראי. מה אמרתי? בין מי למי? נכון, אז אמרתי לכם בשבוע שעבר שזה לא מגיע בדיוק לאפס, אני עושה תיקון. זה בין גדול שווה לאפס עד קטן מאחד, בסדר? הצד השני היה בסדר, כי אמרתי שזה לא מגיע לאחד, אבל אמרתי גם שזה לא מגיע לאפס. אני מתקן, זה גדול שווה לאפס, זה כן מגיע לאפס, רק קחו את זה בחשבון. זה הכל מבחינת המספרים האקראיים. עוד רגע אנחנו נעשה נושא אחרון, שנקרא רשימות... מותאמות, אבל אחרי שנעשה איזה תרגילון קטן. אבל אם תסתכלו לכאן, לא שייך לחומר של הקורס, רק להבנה יותר. יש לי פה רשימת ציונים. <coughs> ביקשנו להוציא את המספר הקראי, זה מספר הקראי, בין הציון הזה לציון הזה, כי זה הציון הנמוך ביותר וזה הציון הגבוה ביותר. זה הציון המינימום, ציון המקסימום. הוצאתי פה מספר הקראי. עכשיו אני רוצה לשלוף מספר שקיים ברשימה. אז המחשב, כשאני נותן לו את 77, הוא מסתכל על הרשימה ומוצא לי את 63. השאלה היא תמיד למה. למה המחשב מוצא מספר שבכלל, אני הייתי מצפה אולי לראות איזה מספר? 76. 76. מה אמרנו? הנמוך שהכי קרוב אליו, נכון? אבל אני לא מקבל את 76. למה אני לא מקבל את 76? ואני מקבל את 63. או למשל, אם קורה דבר כזה, כשאני מחפש את 64, או יותר נכון שאני אחפש את, בואו נראה, אחד יותר מעניין, אפילו שהוא מופיע ברשימה. נראה מתי נגיע. 80, לא, יש לי גם סתם דוגמה, 69, זה לא מצב שמופיע, אני רוצה מישהו שמופיע, ואז נראה מה קורה. אם אני אמצא את 63, 90 עוד 90 פעם, 90. הנה. 90. תראו דבר בכלל מוזר לגמרי. 63 נמצא בטבלה. נמצא ברשימה מספר אקראי בין 63 ועדיין את המספר הזה אני לא מוצא פה. סוגיה מאוד בעייתית. מה? לא, אין לי סליחה, אתה רואה את המספר? 63 זה המספר שאני מחפש פה. עכשיו אני מחפש בהתאמה מקורבת, נכון? כי אני לא מחפש התאמה מדויקת. אם הייתי מחפש התאמה מדויקת זה היה עובד. אבל אני לא, חפ... לא יכול לחפש התאמה מדויקת מתוקף העובדה שלא כל המספרים נמצאים. אז הפתרון לזה הוא פתרון שכבר קיבלתי מאיתי בטלפון אתמול, נדמה לי. הפתרון הקלאסי הוא למיין את התוצאות. אם התוצאות יהיו ממוינות, תמיד אני אקבל תוצאה נכונה. תמיד. ברגע שהתוצאות לא ממוינות, אגב, אתם יודעים מה המחשב עובד? אם זה לא ממוין, איך המחשב עובד? עובד בחלקים. הקטע הזה ממוין, אז זה הקטע שממוין. הקטע הזה ממוין, זה קטע ממוין. זה ממוין, זה ממוין. זה ממוין, זה לא ממוין. זה לא ממוין. בסופו של דבר, כשאני מחפש את 63 ואין לי שום דבר ממוין, אז המחשב נותן שגיאה. למה הוא נותן שגיאה? זו סוגיה מאוד... מעניינת ומוזרה, אגב, זה רק מתוקף העובדה שהנתונים לא ממוינים כשהוא מחפש את 63. אבל כשהוא יחפש כל מספר אחר, והוא ייתן לכם מספר מוזר, למשל, אם אני מחפש 88, למשל, איך זה שהוא לא מוצא את 90? למה 88 לא מוצא את 90? כי במקרה הזה, <אז> זה כבר לא ממוין יותר. נכון, הוא מחפש את, הוא מחפש את 88, ו-88, מה אני הייתי מצפה שהוא ייתן לי את 85, נכון? 90. לא, נמוך שהכי קרוב אליו תמיד אנחנו נותנים, אז הייתי מצפה לראות 85. רק להבין שהסוגיה הזאת מאוד בעייתית אם אני משתמש בה במציאות. והפתרון הקלאסי הוא תמיד למיין את הנתונים. אם אני אמיין את הנתונים שלי, אתם זוכרים, אני בא למיון ואני אומר לו, תמיין את הנתונים, מכאן והלאה, לא משנה איזה מספר אני אציג לכם, תמיד תהיה לי תשובה ותמיד הוא יהיה הנמוך שהכי קרוב אליו. כי אם קט... קיבלתי עכשיו סתם דוגמה, את 63 נגיד, או את 66, אז אני מקבל את כל אחד מהנתונים. אז לשים לב מאוד מאוד חשוב, כאשר אני, אני עוסק בנתונים ורוצה התאמן קורבת, חשוב למיין, זה הסיבה שאנחנו מסבירים את זה כל הזמן. כשהתחלנו ופתחנו את השיעור בווילוקאפ, אמרנו במפורש שכאשר אני עוסק בהתאמה לא, לא מדויקת, אלא מקורבת, חייבים למיין. מעולה. טוב, אתם מוצאים, מורידים את התרגיל כיתה, תרגיל מודל, תרגיל מספר 12, תרגיל כיתה גדול עם הנתונים שלו, זה תרגיל ענק, הוא ילווה אותנו בשיעור הזה ובשיעור הבא. תכף אני שואל עליו שאלה אחת, ואז אני מראה לכם את הנושא האחרון של הסמסטר. שימו את התרגיל מול העיניים, אני רוצה לשאול שאלה שלא קשורה למה שכתוב. בתרגול אני רוצה להמציא עכשיו שאלה. שאלה ראשונה, יש לי פה תפקידים ייחודיים, עכשיו אני מחליט את הדבר הבא. תפקידים שהם, התפקידים הבאים, אני מציין אותם בסיווג A. התפקידים האחרים הם בסיווג B וסיווג C. זה סיווג. מה שאני רוצה זה שתיצרו לי עמודה חדשה שבה אני אציג את הסיווגים של האנשים. טבלת עזר קטנה. אגב, איך אני מוציא רק את הפעם אחת כל העתק, הדבק וערכים ו... ומה, איך קוראים לאופציה של פעם אחת? הסר כפילות. בתוך נתונים, הסר כפילות, הבאתי רק את התפקידים הייחודיים. פעם אחת כל תפקיד. שמתי להם סיווגים, אני רוצה עכשיו שתמצאו לי פה עמודה חדשה של סיווג. לכל תפקיד תיתנו את הסיווג שלו. ואז אני אראה איך אני ממיין גם לפי סיווגים, ולא רק לפי אה, משהו אחר, זה יהיה הנושא. האחרון שלנו בסמסטר, לפני שניכנס רק לתרגול. אז דבר ראשון, לפני שאנחנו מתחילים, אני רוצה שלכל בן אדם תשימו את הסיווג תפקיד שלו. הנה כאן טבלת עזר, אלה הם התפקידים, אלה הם הסיווגים. שימו פה את הווילוקה פשוט ונזדרז, נעשה את זה מיד. לא, זה נמצא בנתונים. אתה מדבר על הסר כפילויות? זה נמצא בנתונים. נתונים פה באמצע, איפה שאני מציג לך עכשיו. עשר כפילות. יש לי כאן טבלת סיווגים. הדבר הראשון שאני עושה, אני נותן לה שם. אני מזכיר לכם את נתינת השמות, זה חלק מסיבי מתרגיל המודל. אני לוקח ונותן שם לטבלת הסיווגים שלי. אני נותן לה שם, אני מסמן, אני מזכיר לכם קונטרול כוכבית, מסמן את כל התחום של טבלת הסיווגים, נותן לה שם. אני אקרא לה tbl סיווג. או כל שם אחר שאתם רוצים, זה לא כל כך משנה לי, עברית, אנגלית, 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 הכל בסדר. ועכשיו אני נכנס לתוך פונקציית הסיווג, לתוך מקום שבו אני רוצה לכתוב מהו הסיווג, אני משתמש בפונקציית ה-v את מי אני מחפש? את התפקיד. איפה אני מחפש אותו? בטבלת הסיווגים, ברגע שאני מתחיל לכתוב, המחשב מוצא את זה בצורה אוטומטית. טאב במקלדת משלים לי את מה שכתבתי. פסיק שתיים, כי אני רוצה לשלוף מתוך עמודה מספר 2 ופסיק 0 מתוקף העובדה שאני מחפש התאמה מדויקת לחלוטין. ואז אני אקבל את הסיווג של העובדים. דאבל קליק כלפי מטה, הכל בסדר. אבל <אף> 0 <אף> זה פולס. 1 זה true, אכן כן. אז <אף> איך זה עובד לי גם עם true? זה יעבוד לך <אף> עם <אף> true במעט מאוד מהמקומות. אם יהיה לו קצת בעיה של המיון, אז אולי זה לא יעבוד. אתה תבדוק שזה באמת עובד נכון, אני לא יודע אם אתה מסתכל, תסתכל טוב אם באמת אתה מקבל AA או זה. נושא האחרון של הסמסטר נקרא רשימות מותאמות אישית, ומיון לפי רשימות מותאמות אישית. הנושא האחרון, קוראים לו רשימות. מה זה רשימה מותאמת? אם אני אקח אתכם רגע לכאן, הצידה, ואני אגיד למחשב, תעשה לי... ינואר ופברואר, ואני אגרור עכשיו את היד. מה המחשב יעשה? איך זה הוא, זה הוא, הוא ממשיך? איך? <laughs> נראה לכם. ולמה הוא לא ממשיך עכשיו? למה, למה את זה הוא יודע ואת זה הוא לא יודע? אבל כדי ללמד את המחשב לעשות את הדברים האלה, איך הוא יודע את זה? <אח> הוא <אח> לא יודע. <אח> אז כדי ללמד אותו מה שאני רוצה, אני מציג לכם את האופציה שנקראת רשימות מותאמות אישית <אח> בתוך <אח> האקסל. <אח> אני הולך לקובץ אפשרויות, ובקובץ אפשרויות... אני מחפש את הקטגוריה שנקראת מתקדם, מטייל עד הסוף למטה, ולמטה יש לחצן שנקרא עריכת רשימות מותאמות אישית. אני יכול לייצר לי מות... רשימות לצורך העבודה שלי. ברגע שאני נכנס, יש לי פה את אוסף הרשימות המותאמות שהמחשב מכיר כבילטיין, זאת הסיבה שהוא יודע את ינואר, פברואר, מרץ, מאי, רואים את כל הדברים האלה. אבל אני יכול ליצור גם רשימה שמתאימה לצרכים שלי. במקרה עכשיו, סיווג. אני רוצה רשימה חדשה של סיווגים. אז מה אני אומר למחשב? שים לב, אני אומר לו, הנה כאן רשימת הסיווגים, אני אומר לו, בוא נעשה, סמן את הטבלה שאתה רוצה, ואז אני אומר לו, יבה. ועכשיו, יש לי רשימה חדשה, מותאמת אישית, שהמחשב מכיר אותה. כשאני אכתוב A, B, הוא ימשיך ל-C. לא יהיה לו לאן להמשיך יותר, אבל הוא ימשיך, הוא ידע איך להביא את זה. זה נקרא רשימות מותאמות אישית. למה זה טוב? אם זו סתם הייתה רשימה, לא הייתי מציג את זה. יש לי יכולת למיין לפי רשימה מותאמת אישית. ולמשל, אם עכשיו אני רוצה את הטבלה הזאת ממוינת לפי סיווגים, אז אני יכול להגיד למחשב, תמיין לפי סיווגים. נכון שאם אני אעשה פה סתם עיון של COLA, uh, אבל רק בגלל שזה ABC, אבל אם זה היה כתוב דרום, מרכז, צפון, אז לא בטוח שהוא היה ממיין לכם כמו שאתם רוצים. ולכן אני יכול ליצור רשימה מותאמת אישית, שבעזרתה אני אמיין את הנתונים. אז ברגע שיצרתי את הרשימה ואני עושה אישור, עכשיו המחשב מכיר את הרשימה הזאת. שימו לב מה קורה. אני מגיע לכאן. אני לא מסמן שום דבר כרגיל, אני הולך לעולם המיון. מיון שכבר ראינו הרבה פעמים, ועכשיו אני רוצה למיין לפי סיווג. אבל אני לא רוצה למיין באלף, התף, לא רוצה למיין בסדר עולה. אני רוצה למיין לפי רשימה מותאמת אישית. איזו רשימה? לפי הרשימה שבחרתי. ועכשיו המחשב <ע> יעשה <ע> לי <עם> את המיון. אני חייצר את עכשיו רשימה, אתה יכול לדנית, נכון? כן, בוודאי, אני יכול. ואז זה ישמור אותה בתור רשימה גם? אתה אומר, בוא נעשה, סתם דוגמא, טבריה, טבריה, חיפה, חדרה. זה אוסף, עכשיו תעשה אישור, אז עכשיו אני אמיין לפי זה, רק שאני לא אמיין את זה, אני אמיין לך לרגע את עיר המגורים. אבל פה לא יכולת לעשות מה סניף. יכולתי, אבל למשל עכשיו את לא יכולה לעשות מא' עד ת', כי אם עכשיו, מה קורה? המחשב ממיין טבריה קודם, חיפה חדרה, ואחר כך כל השאר, כי אני רוצה למען את הסניפים שלי לפי הרשימה שאני רוצה, ולא לפי א' עד ת', עולה לפי שום דבר. אני רוצה עכשיו שטבריה תהיה ראשונה, ואחריה תבוא, אחר כך יבוא חיפה וחדרה. אחר כך שימיין את כל השאר. ולכן זה נקרא רשימה מותאמת אישית. אתה יכול בהחלט, כמו שאמרת, לפני רגע אני יכול באמת להיכנס גם מפה וללכת אל הרשימה המותאמת אישית ולהגדיר אותה כאן, או בלקלדה, במקרה הזה אני יכול רק להקליד ולהוסיף, כי באופן נורמלי אני יכול גם לייבא. ואז לפי כל אחד כאלה המחשב ימיין לי את הטבלה. איך אני מגיע בכלל לרשימה המותאמת אישית לצורך הבנייה? אני הולך לקובץ אפשרויות. אני הולך לקובץ אפשרויות, מחפש את הקטגוריה שנקראת מתקדם, מטייל עד למטה, כמעט עד הסוף, ופה יש לי לחצן שנקרא עריכת רשימות מותאמות אישית. כאן אני יכול או להקליד ידנית או לייבא מתוך האקסל. למשל, אני רוצה עכשיו לייבא, אני אגיד למחשב, תמיין לי לפי אלה, ואז עשיתי אישור ואישור. ועכשיו, אם אני אבקש מהמחשב, בוא נמיין תפקידים. תמיין לי תפקידים, אבל אני לא רוצה שתמיין את זה באופן רגיל, לא באלף עד תף, לא בתף עד א', אני רוצה שתמיין לי תפקידים לפי... איפה הוא? אתם רואים אותם או לא? לא. סימן שזה לא קלט, בואו נראה למה. קובץ אפשרויות. מתקדם, רשימה מותאמת אישית, יבוא, מסמן את התפקידים שאני רוצה, עושה יבה, ועכשיו זה נמצא, נכון? כן. Okay. מעולה. אישור ואישור. עכשיו אני אבקש מהמחשב תמיין לפי תפקידים, okay. ובתוך תפקידים ניכנס לרשימה מותאמת אישית, ונגיד למחשב תמיין לפי התפקידים האלה. ואז מה קורה? המחשב מייצר, שימו לב, ראש צוות, ואחריו עובד, ואחריו ראש תחום, אחר כך הוא ימיין את כל השאר. זה אומר שאני רשאי ואני בונה לי המון רשימות בעבודה באופן נורמלי, המון רשימות שמתאימות לצרכים שלי, ואז אני יכול להראות את הטבלה בהתאם למיון שונה כל פעם. שאלות על זה? לי יש שאלה אחת. כן. לכל גיליון, לכל זה, יש, יש טבלה בלי לא. רשימה מותאמת, אתה מתכוון? ברגע שעשיתי את זה, זה מתאים לכל אקסל. לכל אקסל. לגמרי. אגב, זה גם מתאים לכל האקסל שלך, גם אם תבוא מחר ותסגור את האקסל ותפתח אותו מחר, זה יהיה אותו דבר. פה זה לא יעבוד, כי פה בונים את המחשב מחדש כל פעם, אבל זה לא משנה. פעם אחת בנית, זה נמצא בתשתית של האקסל עכשיו. מאחר אתה פותח את האקסל, זה נמצא בתשתית, מכאן והלאה. בסדר? אותו, מה זה? לא מעט אותו אולי? לא, לא, לא. לא, זה כלום. זה שום דבר, הוא שומר את זה רק כערכים, זה שטויות. שאלות עד לכאן, נפלא. שימו לב מה אנחנו עושים היום, מודל תרגיל מסכם לוקח אתכם במסע, בלי לספר לכם על איזה נושא אנחנו עובדים, לוקח אתכם במסע של שאלות ותשובות. יש פה רקע, אתם תקראו את כל הדברים, צריך פה להגדיר כל מיני נתונים שנמצאים. הנה, למשל, ליישם פה את הנושא של רשימה מותאמת אישית. ויש פה אוסף של שאלות. עכשיו אתם מתחילים לענות על השאלות. אתם עונים על הוראות כלליות, אחד, ואתם עושים את סעיפים שתיים, אלף, בית, וד' ודלת, אחד ושתיים עד ד' את כל זה אתם פותרים עכשיו מול לא העיניים. לא, לא, סיווגים לא צריך, זה לא משחק במשחק פה. לא, לא, לא. אפשר להעיף אותם, נכון? אפשר להעיף לגמרי את כל זה. תרגיל מודל שאנחנו מתחילים אותו היום ונסיים אותו בשבוע הבא, מטפל בהדגמה מאוד מאוד קרובה למבחן. בהנחיות הכלליות כתוב שלרוב הטבלאות צריך לתת שמות, אבל אנחנו דיברנו על זה כבר הרבה פה במהלך הסמסטר. אני אראה לכם איך אני נותן למשל לחישוב השכר שם ואת כל השאר. אתם תעשו, אני אראה רק הדגמה של כל דבר ספציפי. אגב, מבחינת העצלנות, אני יכול לקחת מפה בקונטרול C את, את השם, לעבור, למי אני צריך לתת שם עכשיו? לנתוני חישוב השכר. אז אני נותן לנתוני חישוב השכר, אני מסמן את הטבלה הרצויה לי, ואני יכול לתת שם פה, לכתוב. אגב, אולי כאן דף או שיהיה לך גם וגם? יהיה לך גם וגם. ואז נתתי שם. כמובן שאני יכול לכתוב, כמובן שאני יכול להקליד, כמובן שאני יכול לעשות כל דבר. ככה אני נותן שם לכל, מה, לכל אחת מהטבלאות. ובזה אני מסיים את סעיף מספר 1. רק הדבר האחרון שאני רוצה להראות לכם זה את סעיף מספר A. סעיף A, ב-1 יש ליצור בגיליון רשימה מותאמת המכילה את המחוזות השונים בסדר הבא, מרכז, צפון, דרום. אז עכשיו אני מבקש שתעשו לעצמכם קצת סדר במבחן, כי... אה, בעצם אין לנו פה. לא, אז ההמצאה שלנו, מרכז, צפון, דרום, לא, יש לנו כאן במחוזות. מעולה. אז אני מבקש במבחן, תקפידו להעתיק נתונים. אל תכתבו לי אותם. אם אתם צריכים לעשות פה רשימה עכשיו של דרום, מרכז, מה כתוב היה? הסדר? מרכז, צפון, דרום. מרכז, צפון, אני לוקח את מרכז, אני שם אתה לי... אתה יכול לעשות פה כבר מיון פה. נכון, אני יכול לעשות כל... אין בעיה, אתה יכול לעשות כל דבר שאתה רוצה, מרכז, צפון, דרום, אבל העיקר, מה שאני מבקש גם במבחן, זה כמוני להעתיק נתונים, לא לכתוב, כי יכול להיות שאנחנו נכתוב ולא נכתוב אותו דבר כמו שכתוב כאן, ואז יצא לי צרות. במבחן, כל בעיה כזאת זה סתם בזבוז של 5 עד 10 דקות, וחבל. אין לנו אותם במבחן, וזה חבל. עכשיו, אני נכנס ל... קובץ אפשרויות, כמו שראינו היום בתחילת השיעור, מתקדם, מטייל למטה עד לעריכת רשימות מותאמות אישית, ובעריכת רשימות מותאמות אישית אני מסמן פה את אזור היבוא, ואומר למחשב, אני רוצה עכשיו שתייבא לי את הרשימה הזאת. לוחץ על ייבא, הרשימה נכנסת פנימה לתוך הרשימות המותאמות אישיות של האקסל. מכאן והלאה, הרשימה הזאת היא חלק מהרשימות של האקסל. המטרה שלנו עכשיו זה ליצור רשימה מותאמת אישית לפי המחוזות. הדבר הראשון שאני עושה, אני תמיד מעתיק את המחוזות מתוך טבלת הסניפים, אני אף פעם לא כותב את זה, <אח> כדי למנוע טעויות בהקלדה. ולכן אני אקח קודם כל, בהתאם לשאלה שלי, את המרכז, ואחר כך את הצפון, ואחר כך את הדרום. עכשיו, מה שאני רוצה לעשות, אני רוצה ליצור רשימה מותאמת אישית בהתאם למחוזות. אז אני נכנס לקובץ, הולך לאפשרויות, נכנס לכרטסת מתקדם, בכרטסת מתקדם אני עובר למטה עד עד לעריכת רשימות מותאמות אישית, ואז אני נכנס לעריכת רשימות מותאמות אישית. נכנס לאזור היבוא, מסמן קליק עם העכבר באזור היבוא, מסמן בגיליון את הנתונים אותם אני רוצה לייבא כרשימה, ולוחץ על ייבא. ברגע שלחצתי על ייבא, הרשימה נכנסה פנימה לתוך האפשרויות של הרשימות שלי, ונוצרה לי רשימה חדשה. אישור ואישור, יצאתי עם זה החוצה. מה המטרה? המטרה שלי היא שמחר אני ארצה למיין בהתאם למחוזות, אני אוכל להיכנס למיון, ובעולם המיון אני אוכל תמיד לבחור פה מיון לפי רשימות מותאמות אישית, ואז תהיה לי רשימה חדשה שלא קשורה בכלל לכלל הנתונים, ולפי הרשימה הזאת אני אוכל למיין ולהציג את התוצאות בהתאם לרצוי. אני עכשיו הולך לפתור את 2א. שתיים א', אמרנו שאנחנו רוצים לחלק בונוסים לשישה סניפים ברשת, שאותם אני רוצה להגריל בצורה אה, אקראית. אז אה, לכתוב באיזשהו תא שישה שמות של ערים, סניפים, לא משנה, שייזכו בבונוס. רשימת הסניפים נמצאת, ויכול להיות שיהיה לנו מישהו כפול. שימו לב מה אני עושה. אני הולך אל הנתונים הכלליים, ואני יודע שהמחשב שלי רוצה שאני אגריל מספרים על פי מספר הסניף. ואחר כך אני אתן את השם של הסניף, זה נדבר על זה בעוד רגע. אני תמיד אקח פה את המינימום, כי אני מזכיר לכם שבמספר אקראי אני צריך את המינימום ואת המקסימום. כי אני לא יכול להגריל פה סתם מספר, הוא חייב להיות מתוך רשימת הסניפים שלי. אני לוקח את המינימום של הסניפים, ואני אקח פה עכשיו גם את המקסימום של הסניפים. אני יכול לרשום את זה כנתונים חיצוניים, אני יכול לרשום את זה בתוך הפונקציה עצמה, אתם יכולים לעשות מה שאתם רוצים. אני מעדיף, שני יונת, אני מעדיף תמיד לרשום את הנתונים בצד, כדי שאני אוכל לראות שהכל בסדר. כן. לא, לשנית, מעולה. ש? זה לא מעניין אותי. כן, לעשות... לא, זה לא מעניין אותי אם יש רציפות או אין רציפות. כי במקרים כאלה אחר כך אני אחפש התאמה מלאה, אז לא מעניין מי שיצא, ייצא. בסדר? ואם אין, אז אתה תקבל הודעת שגיאה וזה חש... חסר חשיבות, אני מקווה שבמבחן זה לא יקרה. או שאתה תחפש התאמה מקורבת, ואז תמיד יהיה לך תשובה. עכשיו אני הולך להגריל מספרים. הגרלת מספרים מתבצעת בעזרת פונקציית האינטג'ר, שתחתוך את המספרים, את הספרות העשרוניות, במידה והם ייצאו, והפונקציה שמטפלת בהגדרה נקראת רנד. רנד מייצרת מספרים אקראיים כפול, פתח סוגריים, אמרנו תמיד שאני אקח את המקסימום ואני אקבע אותו, פחות המינימום ואני, פחות המינימום, פחות המינימום ואותו אני אקבע, ועוד אחד כדי למצוא גם את ההתחלה. ברגע שאני אסגור את כל הנתונים האלה, אני אוסיף לי פה גם את המינימום עצמו, ואז בכל רגע ורגע נתון, ברגע שאני אזיז את הנתונים, אני אקבל מספרים אקראיים בין 100 ל-115. <אז> עכשיו אני צריך כאלה, אני מקבע את כל הדברים ששמתי בצד, כי אני צריך כאלה שישה. <אז> תמיד אני עושה מינימום, לא, מקסימום פחות מינימום, ועוד אחד. כל זה כפול הראנד שלי, שים לב, אני שם את זה בסוגריים, כי פה יש חיסור וחיבור וכאן הכפלה, ובסוף אני מצרף את המינימום כדי להתחיל רק מ-100, ולא להתחיל מ-0. עכשיו, כל מה שנשאר לי לעשות זה להגיד למחשב, בואי, על פי מספר הסניפים, שלוף לי את הסניף. אבל אם אתם שמים לב, אני מזכיר לכם שפונקציית VLOOKUP יודעת לעבוד רק מימין הלאה, וכאן, נכון? למספר סניף, אחריו יש רק מחוז. ואם אני רוצה את השם, אני יכול לעשות אחת משתי הפעולות. או שאני אעתיק לפה את הסניף, או שאני אעביר לשם את המספר. הכל לפי מה שאני צריך. במקרה הזה, אני שמתי את הסניפים פה. עכשיו, כל מה שנשאר לי לעשות זה להגיד למחשב, תעשה לי וילוקאפ. של מספר הסניף, מתוך הטבלה... הנ"ל מקובעת, אם אני רוצה לתת להם שמות או לא רוצה לתת להם שמות, זה כבר תלוי בכם. עמודה מספר 1, 2, 3, לא 4, 1, 2, 3, בהתאם לנתונים שסימנתי, פסיק 0 כדי שאני אקבל התאמה מדויקת, וזה בתנאי שכל המספרים הם מספרים רצים. אם אין לי רציפות, אם אין לי רציפות, וזה מה ששאלת, נכון? כמה יש לי פה? אתה יכול לספור אותם. יש לי פה 16. מ-100 עד 115 זה 16 סניפים, נכון? השאלה, אם אין לי רציפות, אני צריך להשתמש בהתאמה מקורבת, כדי שהמחשב ימצא תמיד תוצאה. אבל במספרים כאלה של סניפים, זה בדרך כלל תמיד יהיה ככה תוצאה. ואז, במקרה מסוים, יכול להיות שהנתונים יצאו פעמיים, כמו שאתם שמים לב עכשיו, נגיד. Euh... למה לא? מי yeah. אחד? <מתן> קודם כל, איך אפשר לדעת? תסתכלו, הפטנט הכי קל בעולם זה לשים את המסנן. המסנן יסדר אותה מיד, ואז מיד אני יכול לדעת האם יש לי רציפות? 100, 101, 102, 103, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. יש לי רציפות, בסדר? אז זה הכי קל לפסור. וב' אני יכול גם לכתוב תוכנית שתמצא אם יש רציפות, אבל אנחנו לא נעשה את זה. אבל נגיד <מת> אחרי 115, מה זאת אומרת? כאשר אני עוסק בהתאמה מדויקת, אין לי משמעות למיון של הסניפים. ואז גם אם 105 נמצא אחרי 100 או לפני 100, זה לא משנה כי אני עוסק בהתאמה מדויקת. הדבר היחיד שיכול לקרות, כמו שאתם שמים לב, שמודיעין יצא פעמיים. <אז וזה <אז כתוב <אז במפורש. כאן, שימו לב כי ייתכן שסניף יוגרל פעמיים, עובדה שתזכה אותו בבונוס כפול. אין בעיה, זה תקין. ולכן תוצאה כזאת שאתם משאירים במבחן היא תקינה. יש? שאלות על 2א. אפשר, אפשר לעשות את זה בתוך ה-VLOOKUP. אפשר, אפשר, אפשר לעשות את כל זה בתוך ה-VLOOKUP, את כל המספר האקראי בתוך ה-VLOOKUP. אפשר לעשות מה שאתה רוצה. במקום ה-P3 אתה יכול לשים את כל הנוסחה הזאת בפנים. אני מעדיף שתשים את זה בחוץ, כדי שלא יבוא מישהו ויסתכל על זה ויגיד, איפה המספר הסניפים, יוריד לך נקודות. ואז אני אצטרך לטפל בזה אחר כך. תראה שלקחת את מספרי הסניפים, תראה שאתה יודע על מה אתה מדבר, תראה שאתה יודע לעשות תביא לוקה פימת אמה מדויקת, תראה את כל הדברים האלה, ואנחנו רגועים ויכולים לעבור לשאלה הבאה. שאלות על שתיים א', כי הדבר היחיד שבעזרתו אני יכול להגריל זה מספרים. אני לא יכול להגריל על אותיות. אם הייתי יודע להגריל על שמות הסניפים, הייתי מגריל על שמות הסניפים. אבל הדבר היחיד שאני יודע זה להגריל מספרים. הרי מספר אקראי זה הגרלה של מספר בין תחום לבין תחום. הדבר היחיד שאני יודע זה לטפל במספרים. אני יודע גם אחר כך, בעזרת המספרים, להביא את השם של הסניף. ולכן יהיה לי גם את המספרים וגם את השמות של הסניפים. בסדר? מה איזה שתיים גימל? מה זה? נעשה אותו. מה המחשב אומר? המחשב אומר שה-2ג, אני רוצה לחשב בעמודה K את שכר חודשי ברוטו. אני לוקח את השכר החודשי ברוטו של כל עובד, ואת זה אני מייצר בהתאם לטבלת עזר שבו כתוב מה השכר החודשי ברוטו לכל עובד, שכר בסיס חודשי לפי התפקיד. אז זה הדבר הראשון שאני עושה, אני הולך לעמודה K. ובהתאם לתפקיד, נשים את זה ב-J, לא חשוב, כי יכול להיות שמשהו, שמו פה משהו אחר, זה לא משנה. אה, בעצם פה היה המחוז, לא? בסדר. אז פה יש שכר ברוטו. עכשיו, שכר ברוטו מבוסס דבר ראשון על התפקיד. מתוך הטבלה הזאת של טבלת התפקידים נתנו לה שם, נכון? קוראים לה table for calc. מעולה. אז דבר ראשון, מה שאני עושה, אני נותן את השכר... הבסיסי לכל תפקיד, בעזרת וילוקאפ, שאני מחפש את התפקיד בתוך הטייבל הזה שנתתי לו שם, פסיק כמה? <אז> באיזה עמודה? שתיים? שתיים? <אז> פסיק אפס. למה אפס בסוף? <אז> חפש התאמה מדויקת. ואם עשיתי נכון, אז ההתאמה המדויקת שלי מייצרת לי את השכר בסיס. לכל אחד מהתפקידים ניקח למשל ראש תחום ונסתכל שראש תחום זה אכן 7,000 שקל. אבל זוהי לא כל השאלה. זה השכר החודשי ברוטו של כל עובד מתבסס על שכר חודשי בהתאם לתפקיד. וכן, תוספת ותק חודשית לכל שנת עבודה. תוספת ותק חודשית, יש לי פה בטבלה, תוספת ותק חודשית לכל שנת עבודה. אז עכשיו אני צריך לדעת כמה שנות עבודה עבד כל עובד ועובד, ולהכפיל בתוספת הוותק. איך אני יודע כמה שנות עבודה עבד? יש לי תאריך. תאריך תחילת עבודה. אז אני יכול לעשות בשיטה הזאת של today מינוס תחילת העבודה, ואת כל זה לשים בתוך סוגריים ולחלק ב-365, ואז אני אקבל תוצאה מסוימת. ומתוקף העובדה שאנחנו עוסקים רק בתוספת ותק לכל שנת עבודה, ולא כל חלקי שנת עבודה, אז כמו שהחבר'ה פה אמרו לי מקודם, זה הרעיון של אדיר? <אז> אני אשתמש באינט, <אז> למה? הוספתי <אז> את האינט מתוקף העובדה שלא מעניין אותי חלקי השנה. כי השאלה מדברת איתי על, אם את מסתכלת על השאלה, כתוב בשאלה במפורש, שזה מבוסס בהתאם לתפקיד תוספת ותק לכל שנת עבודה שלו בחברה. אז אם יש לו 12.98, אז עדיין יש לו רק 12 שנות עבודה, ולא 13, כי אני עוסק... נכון, ולא מעניין אותי הנקודות העשרוניות. לא, את לא יכולה. זה עיצוב. להיזהר במה שאת אומרת, זה עיצוב. זה עיצוב, זה לא משנה את המספר המהותי בפנים. המספר המהותי נשאר אותו דבר, זה מה שהלב של המערכת מחשבת. <אז> כשאת מצמצמת לי את הספרות, אז צמצמת את זה רק לעיני המשתמש, לא בלב של המערכת, הוא ממשיך לחשב את זה בהתאם ל... <אז> זה טעות. כי הוא יחשב עם 12.28 ולא עם 12. אז או שאת עושה ככה לכל שנת עבודה, או שאת עושה עיר של תודי פחות עיר של תאריך התחילת עבודה. אני יכול להשתמש. מה? אין בעיה, שתיהן מצוינות. אז עכשיו, אחרי שאני יודע מה זה נותן, אני צריך להוסיף לפה את התוספת ותק. אז תוספת ותק בנויה בדיוק על אותה נוסחה כמו זאת, נכון? רק מאיפה? עם שלוש בסוף. וכל זה צריך להכפיל ב-12. או אם אני רוצה לעשות את זה בנוסחה אחת ארוכה ויפה, אני מוזמן לעשות את זה ככה, ועכשיו תסתכלו על כל הנוסחה, ונראה את התוצאה שלה והכל יהיה בסדר. תסתכלו כאן, נראה אם הכל בסדר. זה נותן את ה-12, זה נותן את התוספת החודשית. ביחד זה נותן את התוספת לכל שנה, F9 במקלדת, אחרי שאני מסמן, F9, אני רואה כל חלק וחלק מהנוסחה שלי. עוד פעם מההתחלה. <אז> כדי שאני אוכל לבדוק, כדי שאני, <אז> חשוב מאוד, כדי שאני אוכל לבדוק שעשיתי נכון, אם קיבלתי הודעת שגיאה בחלק, אני רוצה לדעת מה החלק הבעייתי. אז אני מסמן את הקטע הזה, סימנתי עם העכבר, לוחץ F9 במקלדת, קיבלתי את התוצאה המתאימה לפונקציה הראשונה. מסמן את זה, מה שאלת? אפשר, אפשר לעשות בנפרד, רק שלא יהיה לך מקום במבחן לעשות בנפרד. כי אומרים לך, בעמודה K את צריכה לייצר את השכר ברוטו. אז, אז את לא יכולה לעשות לי בנפרד. אלא אם כן תוסיפי בסוף, בסוף, בסוף <אז> כל מיני עמודות עזר. אבל עדיף ללמוד את זה ככה. וברגע שאני אעשה F9, כמו שאתם שמים לב, לכל חלק וחלק אני רואה את התוצאה. עכשיו אני יודע שהכל תקין, אני יכול גם לסמן ככה בהמשך. רק דבר אחד אני מבקש, לא לתת פה Enter עכשיו, כי אתם יודעים מה עשיתי? שמרתי את הערך המספרי ולא את הנוסחה. אז תמיד, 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 אחרי שאתם עושים את מה שהראיתי עכשיו, עכשיו. תמיד, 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 ועכשיו, אחרי שאני מראה לכם את זה, תמיד אני לוחץ escape. אף פעם לא Enter. מעולה, ועכשיו העתקתי למטה, וזה השדה שנקרא, זו השאלה שמדברת בשכר חודשי ברוטו, שמבוסס על שני דברים. לקחתי מפה את השכר הבסיסי, ועוד התוספת לכל שנת עבודה. ואז קיבלתי פה גם את השכר הבסיסי, ועוד התוספת לכל שנת עבודה, שחישבתי בהתאם לתאריך תחילת העבודה. שאלות על 2ג. ד' אין צורך, גם A אין צורך. איפה? זה לא בשאלה הזאת. אולי אני אחשב, זה לא בשאלה הזאת. בסדר, אז בינתיים אתם ממשיכים. אנחנו ניפגש, אני רוצה שתסיימו את 2ח. סיימו את 2ח, ואז אנחנו נעשה ביחד אולי עוד שאלה, ואז נעשה את 2ט. אז יאללה, לעבודה. אתה צריך לדעת בעיקרון פה שני דברים. אתה צריך לדעת או סמיף או דיסה, מה שבא לך, זה לא משנה. תני בעיקרון כאן, הייתי מצפה לראות. סניף, אילת, מה הסכום שלו, כל השאר. נכון? פה היה יוצא לי x, פה היה יוצא לי y, את ה-x הייתי מכפיל ב-1.36, את ה-y הייתי מכפיל ב-1.45, מחבר ביניהם, והייתי עושה. בסדר? אתם רוצה שנסתכל בפתרון למה התכוונו? איפה כתוב לשים את השכר? איפה? בוא נראה. אה, בנו שדה. תסתכל, הם בנו עכשיו, אם זה לאט, הם בנו פה שדה, שאם... אם זה אילת, 45, אם זה איזה. זה? לא, עשו פה איף פשוט. אם זה אילת, תיתן לו 45%. אחוז. הרי אחרים תיתן 45, נכון. עכשיו אני אומר שנעשה את זה ככה. בואו נראה אם נקבל אותה תוצאה, סתם מעניין, בשביל הבדיקה. אני אומר שנעשה ככה, ניקח את סניף אילת. ניקח את סניף אילת. נכון? לא, כי... לא, זה הדבקת ערכים כדי שיהיה. עכשיו בואו נעשה ככה פעולה נורא פשוטה. סמיף למדנו, נכון? ניקח את סמיף, ובסמיף נגיד למחשב, תחפש ב... בערים. סניפים, לא? תחפש בסניפים את אילת. איפה אילת נעלמה לי פה? ותסכם ב... תסכם ב... שכר חודשי ברוטו הם עבדו? <laughs> כן, שכר חודשי ברוטו. <laughs> יופי. <laughs> עכשיו <laughs> אני יודע מה הסכום של אילת. מה אמרנו שאילת מקבל? 36% תוספת. עכשיו אנחנו יודעים גם מה הסכום של כל השאר, נכון? <laughs> איך אני יודע מה הסכום של כל השאר? <laughs> זה הסכום <laughs> של כולם, <laughs> בניקוי <laughs> הסכום של אילת. <laughs> עכשיו, מה אני עושה? יש לי את אילת ויש לי את זה. אני עושה פעולה נורא פשוטה, אני אומר למחשב שזה כפול 1 פלוס. פלוס... זה כפול 1 פלוס זה, ו זה. ו נכון? ו... ועוד? זה כפול 1 פלוס... אני יכול להעתיק את היד למטה? ו... ו... מה יצא לנו? לא אותו דבר. כמעט אותו דבר. אני גם חושב. אבל בואו נבדוק עכשיו, בואו נבדוק. קודם כל נראה שהתוספת לשכר מתייחסת רק ל... מה זה E2? E2 יצא לו אפס. אורדתי, אורדתי. E2, מי, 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 מי ירושלים שווה ל-0. מה זה 0? מה זה O203? לא, לא, כאן, בפתרון. O203. <laughs> hey, <אריק>, <laughs> לא, שכחו לכתוב פה את אילת. <laughs> נכון? הרי מה אנחנו אומרים? כל מי שאלת יקבל. <עוד> אגב, הפתרון שאני עשיתי לכם פה הוא פי אלף יותר יפה ואינטליגנטי מלבזבז עמודת עזר <עוד> ועוד. לבזבז עמודת עזר, ועוד כמובן שבפתרון, לשכוח לכתוב למטה את אילת, כן? שזה בכלל חמור. אני אוריד למי שפתר את זה נקודות היום, אבל אני רוצה בכוונה להסתכל על 2ט. בואו נעשה ביחד בבקשה רגע את 2ט. תסתכלו <תקלו> על 2ט, תסתכלו בבקשה על 2ט, ותראו מה כתוב. אני רוצה דווקא לדסקס ב-2ט. ואני רוצה להראות לכם שאני הולך לפתור את זה בצורה אחרת. ובפתרון, זה מה שחשוב אגב, במבחן אין דבר כזה שנקרא פתרון בית ספר. שני אנשים יכולים לפתור את זה בצורה שונה לחלוטין, אגב, יכולתי לפתור את זה גם עם דיסאם. אני יכול להראות פה עכשיו שלושה או ארבעה פתרונות שונים לסוגיה הזאת. הפתרון הראשון, קודם כל שאני ניגש לקרוא את השאלה, תקראו רגע את השאלה, קראו את שתיים ט. וזה הדבר החשוב במבחן, אני צריך לקרוא ולרשום לעצמי בקצרה מה אני הולך לעשות. לא לרוץ למחשב. אני צריך לחשב מה תהיה עלות השכר השנתית. כלומר, אני צריך לקחת את סכום, מה זה עמודת, אה, איזה, מה זה עמודת שכר? אוקיי? Okay. Okay. סכום עמודת שכר זה עלות השכר השנתית. של החברה. אם היו שואלים אותי מהי עלות השכר השנתית של החברה, הייתי אומר, סכום של עמודת K. אתם איתי? <laughs> זה השכר השנתי, עלות השכר השנתית של החברה. <laughs> אבל... רגע, לא צריך את זה כי זה כאילו שכר חודשי. אבל מדברים איתי על עלות השכר החודשית. נכון, אתה צודק. מדברים על עלות השכר השנתית, ופה זה שכר חודשי או שנתי? <מאח> שכר הזה, שכר הזה הוא שכר חודשי. אתה צודק. אז צריך פה בכלל גם היה להכפיל את זה ב-12, אבל ההכפלה ב-12 יכולה להיות תמיד בסוף. <מאח> במקרה הזה, גם בפתרון, נדמה לי שהתייחסו לזה כאילו שזה, כי יצא לנו אותו דבר, אז זה. אבל עוד פעם, ההכפלה בסופו של דבר, אבל אתה צודק, צריך להקפיד על זה, למרות ש... קטן. אז מה היא העלות? בואו נחזור רגע לשאלה. אני רוצה שתקראו את השאלה לפני שאתם רצים לפתור. אומרים לי פה, מה אני צריך לעשות? דברו איתי רגע, מה, מה אתם צריכים לעשות? תכתבו לי על הנייר מה אתם צריכים לעשות, אתם תהיו רגועים רגע. <מת> מה אתם, מה אני רוצה לעשות? <מת> מה עכשיו אני רוצה לעשות? <מת> כשאני קורא שאלה כזאת, איך אני ניגש אליה? מה אני רוצה לעשות? אמרו לי ש... עלות השכר השנתית היא כזאת, אבל החברה רוצה לבדוק רגע משהו אחר על השכר. מה הבדיקה? רוצים להיות, מה תהיה עלות השכר, אילו עבור שכר חודשי ברוטו לכלל העובדים, אני אתן להם תוספת של 45% לשכר, ורק את סניף אילת, אני אתן לו תוספת של 36% לשכר. אז מה אני אעשה לדעתכם? נו? מה, בשלבים. זה בשלבים? מה זה בשלבים? מה זה הדבר הראשון שאני אעשה? חישבתי <אח> את הסכום, זה הסכום עלות השכר של כולם. <אח> עכשיו אני אוציא את אילת, אז הדבר הראשון שאני רוצה זה למצוא את סכום השכר של העיר אילת. מצאתי, קוראים לה איקס. כן, מה אני אעשה עכשיו? מה זה סכום השכר של שאר הסניפים? סם פחות אילת, נכון? שאר הסניפים, זה תמיד יהיה כל הסניפים, פחות אילת. אתם איתי? מעולה. ולזה קראתי עכשיו וואי. מה נשאר לי לעשות? להוסיף ל-X 1.36, כי זה 36 אחוז מעבר לשכר, מעבר, אם הייתי רוצה להפחית הייתי מוריד. זה מעבר, ומה אני מוסיף ל-Y? 45. 45. כשאני אסכם את זה ואת זה, אני אקבל את העלות החדשה. יש? תעשו את זה. <אח> לא. תעשו את זה, אחר כך אני אפתור את זה שלב-שלב. <אח> טוב, בואו נפתור את זה בכוונה עם D סם עכשיו ולא עם סאמ איף. <אח> המטרה שלי זה למצוא את עלויות השכר בהתאם ל... סניף אילת. אז אני לוקח את סניף אילת מהטבלה שלי ושם אותו בצד. אני לוקח את הכותרת של הסניף, כי אני רוצה לבנות לי קריטריון, ועכשיו המחשב ייתן לי את האפשרות לייצר את סכום השכר עבור סניף אילת. סכום השכר עבור סניף אילת נראה בצורה הבאה שווה לדיסם. של כל עמודת הנתונים שלי, כל הטבלה המקובעת שלא לא תזוז, פסיק, מהו הנתון השני שאני משתמש בו בדיסם? מהו הנתון פילד שעליו אני רוצה לבצע את הפעולה? כותרת עמודת השכר, רק הכותרת, פסיק, מהו אזור הקריטריון? סניף ואילת. סגרתי סוגריים, קיבלתי תוצאה. זהו הסכום של סניף אילת. שאר הסניפים איך יבואו לידי ביטוי? שאר הסניפים יהיו כל הסכום הכללי. לא צריך d סם של כל עמודת k בניקוי אילת. אז עכשיו יש לי פה את סניפים באילת, את הסניף אילת על כל העובדים שלו, שאר הסניפים, ועכשיו... הדבר האחרון שנשאר לי לעשות זה להגדיר למחשב. עבור אילת אתה תיקח 36 אחוז, עבור שאר הסניפים תיקח 45 אחוז תוספת. ואז אני אגיד למחשב, שים לב, ניקח את הסכום באילת, נכפיל אותו ב-1 פלוס 36 אחוז, ואז נקבל את הסכום. מה כי אני רוצה מעבר, לא את הסכום שיש, אלא לא רק את התוספת. אם היית רוצה להציג רק את התוספת, היית עושה כפול 36%. אחוז. 1. כן. 1. 36. 1.36. 136%, אותו דבר. כנ"ל אני אעשה לגבי שאר הסניפים, וכשיהיה לי תוצאה אני אחבר את זה ואת זה בצד, ואני אדע מהו הסכום הכללי עבור שני הסעיפים. בסדר? יכולתי כמובן לבנות עמודת עזר שבו אני אכפיל את כל התוספות שכר שהם רוצים. זו, זהו פתרון הרבה יותר קלאסי ויפה. שאלות על כל מה שעשינו בסמסטר. בשיעור הראשון היה משהו אחד לא מובן, <ש> נכון? <ש> אז בואו נחזור, בוא נחזור על כל השיעור הראשון. השיעור הראשון אמר איך לזוז באקסל. אתה זוכר איך לזוז באקסל עכשיו? תראה פתאום איך עברת, מי, איך לזוז באקסל. בדיוק. או בוא נסתכל על הנומרית. תראה איזה מסע לקחתי אותך. מתחילת הסמסטר שלא ידעת כלום באקסל, והיום אתה לא יודע כלום באקסל. עכשיו היום אתה יודע מדהים. לא, אני מוכרח להגיד לך שהיום אתה יודע מדהים. ביחס לאין מקום בארץ, שאתה יודע, שאתה יודע יותר טוב מכל מקום בארץ. בסדר? לא נדבר על שום מקום אחר, נדבר רק על מה שטוב פה. מה, אני ספציפית או גם פה? לא, לא, אתה, אני אדבר רק עליך ספציפית. אני לא מדבר על החברים פה בכיתה, כי אי אפשר. הם יודעים עוד הרבה הרבה יותר.